שלוש דקות, בבקשה. אדוני היושב-ראש, חברות וחברי כנסת נכבדים, חבריי אנשי הליכוד, תראו, עומד כאן ידידי סגן יושב-ראש הכנסת. רגע, שנייה, שנייה, מאיר, שנייה, שנייה, שנייה. בואו נעשה ככה. חברים. שנייה, מאיר, שנייה, רק שנייה, חבר הכנסת כהן. תראו, חברים, מי שרוצה להירשם לדיון אישי, אנא לעשות את זה כרגע. אני תכף אנעל את הרשימה. בבקשה, תיגש למזכירות, תגיד. תגידו למזכיר הכנסת. יש רשימה, אבל אולי מישהו לא נרשם. אני אמרתי, מי שרוצה לדבר, או לבדוק ברשימה, או להירשם אצל המזכיר, אני אבקש לא להפריע. לכל אחד יהיו שלוש דקות ותוכלו לדבר. מי שרוצה להמשיך לדבר עם חבר כנסת מלול, כולל חבר כנסת מלול, תעשו את זה, בסדר, בסדר. תעשו את זה בבקשה, בפרסה אפשר גם לשתות במקביל. בבקשה, אדוני. שוב, אדוני יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת מלול. ראו, החוק הזה, יותר משהו רע, יש בו מידה של עזות מצח שאולי מעידה כאלף עדים על הציניות באולם הזה. ואני כל הזמן אומר, יש שני עולמות. העולם בחוץ של האנשים שנמצאים במילואים, של משפחות החטופים, של המשפחות השכולות, של אלה שחשים את המלחמה יום-יום, שחשים את הקשיים יום-יום, שהולכים לשלם בכספם על כל הגזרות הכלכליות. ולצד העולם הזה יש עולם בדיוני, שרק בעולם הבדיוני הזה, המטורף, מישהו מרשה לעצמו בעזות מצח להביא חוק כזה. זה חוק שהוא בושה ויריקה בפרצופה של החברה הישראלית. באמת אתם חושבים, אנשי ש"ס, שהציבור מטומטם? אתם הולכים בחדרי חדרים להכשיר את השרץ הזה בזה שאתם מחדשים ותומכים בחוק ההשתמטות, חוק הרבנות, על גבם של אנשי המילואים, של צה"ל, של הלוחמים הגיבורים שלנו. חוק הג'ובים. אני הייתי ראש עיר, אין מקווה שסגור כי חסר לו בלנית, זה קשקוש. אין מקווה שסגור ואין מועצה דתית שסגורה כי חסר לרבנים. יש בשפע. זה חוק שכל מטרתו להוסיף מקורבים. ואני אומר לאנשי ש"ס, למה אתם עושים את זה עכשיו? אבדה הבושה. הרי אתכם אני לא מחשיד באנטי-ציונים. אתם ציונים, אתם חיים. חלק מכם, הילדים שלהם בצבא, אתם חיים בתוך הקהילה. תקשיבו לכאב. אל תהיו ציניקנים. הייתם צריכים לבוא ולהגיד, החוק הזה לא עולה. ולהמשיך להיאבק איתנו שחוק ההשתמטות לא יעבור. אז מה עשיתם? אינכם אלא טובלים ושרץ בידכם. תודה.